לא, אתם לא מבינים מה קראתי הרגע. יאיר לפיד הצטרף לקריאה של ליברמן ויועז הנדל, שקוראת לשלול את הזכות לבחור ולהיבחר למי שלא מתגייס. תקשיבו, אני סופר כועס על הניסיון של הממשלה להעביר חוק שיאפשר לקבוצה שלמה באוכלוסייה לא להתגייס, ועוד על בסיס הרקע המגזרי שלהם. זה לא דמוקרטי, זה לא ערכי, וזה בעיקר כפיות טובה כלפי הבוחרים והבוחרות שלהם, שמחרפים נפשם וגופם ימים ולילות כבר שנתיים. אבל תקשיבו רגע, חברי אופוזיציה יקרים, זה לא הדרך. איומים בשלילת הזכות לבחור ולהיבחר היא מעשה חמור, והיא לא דמוקרטית בעליל. יש הרבה דברים טובים במדינה הזו. בואו לא נסכן את החיים שלנו כאן דרך המשך הפירוק של מרקם החיים המשותף שלנו. יש דרכים לעשות שינוי ולתקן את מה שלא עובד כאן. זה חייב לעשות באחריות וברצינות, ואנחנו חייבים לעשות את זה תוך שמירה על כבודם וזכויותיהם הבסיסיות של כלל אזרחי מדינת ישראל. זה אפשרי. בואו נבחר להפסיק לפרק ולהתחיל לתקן. אשמח לשמוע מה אתם חושבים.